יובי, מזל טוב, אוהבת אותך, יפה שלי, מתוקה שלי, מריצה, שורדת, אוצר, אוהבת, עד סוף העולם. מזל טוב לגיל ה-18. היי, מזל טוב. יובי כפרה עלייך, מזל טוב, אוהבת אותך, ויואל, שיהיה לך יום הולדת שמח. מזל טוב, ויהיה לך אחלה גנה ואחלה סרט. ליובל מזל טוב, הרבה אושר ואושר והצלחה בכל אשר תפני. הולדת שמח ליובל החמודה. אני מאחלת לך שיהיה לך קליטה קלה בדנמרק ושתהני מכל רגע שאת שם, וכשיהיה לך חשק לחזור אלינו נקבל אותך בשמחה. מזל טוב. הרבה מזל טוב, ואוהבים אותך מקיבוץ של יצחק, שתגיעי לגיל מצוות ותהיי חזקה. ליובל ינסן, הרבה מזל טוב, שיהיה לך הרבה אושר ותצליח עם החיים ומה שאת רוצה תשיגי את כל המטרות שלך. הרבה מזל טוב והרבה... איוב, קודם כל מלא מזל טוב, אני אוהבת אותך מאוד. אני עכשיו בבסיס, מקווה שהכל טוב אצלך, תחגגי, תצאי, מתגעגעים עלייך מאוד מאוד מאוד, אז תחזרי כבר ותתקשרי לפעמים ותתחברי לפייסבוק, כי לא ראיתי אותך מלא זמן. ועד 120, אני אוהבת אותך מאוד מאוד. מזל טוב, יובל, אנחנו מתגעגעים אלייך. עזבי אותך, תחזרי, אנחנו רוצים אותך פה לפני הגיוס. שיהיה לך מזל טוב, שיהיה לך כל טוב, תצליחי, אוהבים אותך, מתגעגעים. יובל, מקווים שתחזור, מתגעגעים אלייך, אוהבים, וגם רוצים לברך אותך על הרבה מזל טוב. תודה רבה שנולדת. ממני אביב. יובל, שתהיה לך יום הולדת שמח, ושאני כבר רוצה לראות אותך, אני ממש מתגעגעת, ושתמשיכי להיות יפה, מצחיקה וחכמה, אני אוהבת אותך ממש. יובי מזל טוב, מכולנו, ממני. את חסרה מאוד, ומקווים שתבלי ביום הולדת שלך בדנמרק עם אבא ועם יואב. וזהו, שימשיך להיות לך כיף שם, ושכל מה שאת רוצה יקרה. אז מזל טוב. שזה יעבור מהר ושתחזרי. ושיתגשמו משאלותייך. מזל טוב. מזל טוב. אוהבים משפחת מיכאל. וטולדו. מזל טוב. עד 120, אנחנו מאחלות לך את כל הטוב שבעולם. תצליחי בדנמרק, תמצאי עבודה. תצליחי בכל דרך שתבחרי. תתקבלי לאוניברסיטה. סתם, אנחנו אוהבות אותך מלא. Love, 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 peace and love, peace and love. המון מזל טוב, יובל, מתגעגעים עלייך. שלום יובל, זה אלון פה מישראל. מזל טוב, יום הולדת שמח. נקווה שאת נהנית בדנמרק. שולחים לך דש כולה פה, כולם מתגעגעים אלייך. מזל טוב ושתחזרי בקרוב. Happy birthday. If you come back to Israel, let's say goodbye. See you again.
I hope to see you very soon. מזל טוב. All the best to you. ואלי, את זוכרת אותי, אני מאחלת לך מזל טוב, ושתהיי בריאה, ואני מתגעגעת אלייך, הרבה נשיקות, כן? ואלו, מזל טוב, תבואי פעם ממני, תצליחי בכל מה שאת רוצה, ושיהיה לך יום הולדת שמח, ואם לא נתראה בקרוב, שיהיה לך שנה טובה, מאושרת, ואסטה למיסטה. מזל טוב, עד 120, וניתן שדרכך החדשה תהיה סודרת. לי, איתן ואני מאחלים לך מזל טוב ליום ההוא, לנשיקות, תשמרי על עצמך, אוהבים אותך, ביי ביי. מזל טוב יובל עד 120, חיזי וקרוב. ליובל היקרה שלי, יובל, כל טוב לך, אני מאחל לך מהתל יצחק, מהקולבו, מהקלנועית, מהלב שלי, שהכל יגיע אלייך, שנתראה בקרוב. ביי, כל טוב, כיף, מזל טוב. מזל טוב יובל, המון ברכות. בגיל שמותר לעשות טעויות ושטויות, ותהני ותעשי. ואני אוהבת אותך, וכבר מתגעגעת, וגם התקופה, ההתחלה היא קשה, אבל בסוף את תתגעגעי לימים האלה. אז כל טוב לך, מתרצה שאוהבת. ביי. מזל טוב. יובל, הרבה מזל טוב. אני מאחל לך. די. שיהיה לך עד 120. אוטוטו את מתגייסת. את לא רוצה, או שאת בצעירה שאת דתייה. שיהיה לך הרבה מזל טוב. בצד. ביי. טוב, חלאס, די. היי יובלי, איך אמרתי לך? דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. ודברים שרואים משם, לא רואים מכאן. אז מכאן אנחנו שולחים לך דרישת שלום, אוהבת, מחבקת, והמורה הזקנה למתמטיקה. יובי חמודה, אני לא הייתי בחדר אוכל עם כולם, אז אני מצלמת לך סרטון קטן מבני ברק, להגיד לך כמה שאני גאה בך ומעריצה אותך על מה שאת עושה עכשיו. כל הכבוד לך, מקווה שתמצאי עבודה, שתמצאי חברים, שתהני, שתמצאי את הזמן שיש לך שם, ואם לא, אז את תמיד יכולה לחזור הביתה, יש לך לאן. זהו, מקווה שבכל אופן תישארי, תעשי חיים, תהני, ומתגעגעים אלייך. ביי ביי. יובי, מזל טוב חמודה, בת כמה היא דרך אגב? 18. יאללה, הצלחה. מולדת שמח, תהני, תעשי חיים, תבלי, אוהבים אותך. ותחזרי. אבל הזדמנות טובה להגיד לך מזל טוב, והרבה נחת מעצמך, ותעשי חיים, ותמשיכי להיות עצמאית בשטח, ותהני עם אבא שיגיע. ביי. יובלי, חמודה שלי, איפה את? למה את לא פה? איפה, איך, מה, מי, מו? נשיקות, ושיהיה לך יום הולדת הכי שמח בעולם. אוהבים אותך, אני אוהב אותך. ביי. יובי התימניה. שיהיה לך המון מזל טוב, היא בודדת. ואין לך מזל כתימניה. כן. מאחלים לך כל הטוב שבעולם. שתדעי לו לחזור. תחזרי לי כמוני. נסם. זהו. בוא, אומרים מזל טוב לאחות שלך, בוא. ואוהבים. רגע. המספר שלי זה 053. 144. 1661. מוזמנת להתקשר. אין שם. ובקצור, שיהיה לך המון מזל טוב. תגדלי כמו פרח בשדה. זהו. מתגעגעים. תהי חזקה. וזהו. שיהיה בהצלחה. אמן. מזל טוב.
היי יוב, אני שולחת לך מלא כנפיים, עם הרבה מזל טוב. שם. מזל טוב! מצוות מנשקה. שלום ליובל, אמנם חיכינו שאחרי יומיים יזרקו אותך משם, אבל בכל זאת נשארת שמה. אז אנחנו מאחלים לך שיהיה יום הולדת שמח ושהכל טוב, ואם כבר נשארת פעם, כבר חודש, אז תשארי עוד כמה חודשים שמה, אנחנו נחכה לך פה. יובי, מזל טוב, אנחנו מתגעגעים אלייך, מחכים כבר שתחזרי. המזל טוב זה כמובן ממני ומשתי הבלונדיניות היפות שלי, והכי חשוב, מה שאת לא יודעת, זה שיש עוד אחד בדרך. אז גם הוא או היא, אנחנו עוד לא יודעים. מאחלים לך המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך, ומקווים שאת עושה חיים משוגעים. 8. יובי, מזל טוב חמודה, שיהיה לך כיף, אל תשכחי אותנו. אני טוביה בפייסבוק, אז תתייחסי אליי בבקשה. ואני אוהבת אותך ומתגעגעת אלייך, והמון המון מזל טוב. היי יובל, שיהיה לך מזל טוב, יום הולדת שמח, תמשיכי לעשות חיים וללמוד המון המון המון, אבל אל תשכחי לחזור, ובהצלחה, בהצלחה, בהצלחה. מזל טוב, ביי. שלום, מה שלומך שכנתי החמודה? חסר לי לא לראות אותך בדרכים ושתגידי לי שלום, מה שלומך? ואני רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדת, שיהיה לך יום כיף, שתהני, תאכלי דברים טובים, ושיהיה לך בכלל, לא רק באותו יום. ואני מקווה שאת עושה חיים, לפי מה שהיא אומרת, ושתמשיכי לעשות חיים וליהנות, ושתוכלי לעשות את כל מה שאת רוצה, לעבוד, לטייל, ללמוד את השפה. אז ביי ביי ולהתראות בשכונה. Happy birthday. Have a good one. Happy birthday. היי יובל, שכנה הקטנה שלי, אני מאחל לך יום הולדת שמח, תמשיכי לעשות חיים שמה, בקרוב תראי את אבא, את לא תרגישי כל כך בודדה, ותצליחי. כל טוב, נשיקות, ביי. היי יובל, מאחלת לך מזל טוב ליום הולדת שלך. אני מאוד גאה בך על ההרפתקה הזאת שאת עושה. מקווה שיהיה לך הרבה הצלחה ותחזרי מבסוטה. ותמיד אני אחכה לך פה. היי יובלי, מזל טוב. יובי, מזל טוב. אני מקווה שאת נהנית ואת עושה חיים. אנחנו אוכלים את האוכל שלי ואת לא. ותקני. אני לא האוכל. זה לא הכל. שולחן אצל השוורצים. לא, זה מה שאנחנו אוכלים, ואת אוכלת שניצל. שאת אוכלת אוכל אחר, אבל אצלנו ביום שישי אוכלים שניצל, ושלא יסריח הבית, את הבנים בחוץ. היי יובלי, מתוקה, wish you all the best on your birthday and good luck on your future and please come back quick and come to England to see me, please. ביי ביי. עכשיו. ילדה שלום, שמעתי עליך, מתעניין בה, שתצליחי ולהתראות בקרוב. בא לי שיהיה לך מזל טוב, תבלי, תהני, איך אומרים, תתרשמי, תחווי חוויות ותחזרי בשלום, שמרי על עצמך. אני אומרת לילדים שלי, עיניים בגב. זהו. ביי מודה, ביי. אהלן יובל, חמודה. אני מקווה שיהיה לך חיים הכי טובים שאפשר, שתהני מהם, ומזל טוב, והכל טוב, ותמצאי את מה שאת מחפשת בחיים. יובל, מזל טוב, אנחנו מתגעגעים אלייך, תחזרי לכל, את חסרה לנו שם. ביי ביי, להתראות. יובל, מזל טוב. בת כמה? 18. 18. תחזרי, תעשי צבא, תפסיקי עם השטויות שלך. זה הכל. מזל טוב נשמה, עד 120, תעשי חיים, תעשי קצת, אבל לא יותר מדי, ותהני גם עם הבנים,
וזהו, ונראה אותך פה בגיוס. תהני כמה שיותר, כי צבא זה חרא. מה, טייקוואן את עושה לי? כן. טוב, נתחיל. אוהבים אותך, מתים עליך, יובלי. שיהיה לך הרבה מזל טוב, ובהצלחה. מזל טוב, יובלי. שיהיה לך בהצלחה. בוא נראה מה עשית. מזל טוב, ובהגיעך לגיל 18, שתצליחי, ויהיה לך גיוס קל, והמון מזל. אמרנו ליובל מזל טוב, כן. אפשר עוד פעם? כן, גילי, תגידי ליובל מזל טוב. מזל טוב. יובל ינסן, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב, דנה. יובי, שיהיה לך אחלה יום הולדת. יובל, מזל טוב, את חסרה לנו פה. שיהיה לך המון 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 מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח ובכיף והרבה שנים יפות ובריאות ואושר, ותעשי כל מה שבא לך, אל תשמעי לאף אחד. יובל מזל טוב. לא ככה, תגידי ליובל מזל טוב, אולי תשאיר על השיר. הנה, היא פה בתוך המצלמה. מזל טוב. שיהיה לך יום הולדת 120. רז. אוקיי. שיהיה לך יום הולדת שמח, ותחזרי בבקשה, אני מתפולל. תחזרי כבר מדנמרק, מתגעגעים אלייך. אוהבים רק פסים. עכשיו. מזל טוב יובל. איפה היא? בדנמרק? כן. מה, טיול שורשים? בערך. היי יובל, מזל טוב. אני ממש מתגעגעת אלייך, ורציתי לאחל לך יום הולדת שמח. את בת 18, כאילו, וואי, טירוף, וזהו, אני ממש מתגעגעת אלייך. אני לפחות מקווה שיצא לך לחגוג, אולי עם חברים חדשים שהכרת. זהו, רציתי להגיד לך שמכל החוויה הזאת שטסת עכשיו, אני רק יכולה להרגיש שאני מלאת השראה לצאת לעולם. זהו, את נותנת בי השראה שככה את נוסעת. רציתי לאחל לך באמת שתצליחי בהמשך הדרך שם. ושחוץ מזה תזכי ללמוד ולהעשיר את עצמך בהרבה דברים חדשים שאולי פה בארץ לא נתקלת בהם ואולי לא למדת לפני. אני מאמינה שבסופו של דבר את תסתגלי, את בן אדם מאוד חזק, ואני חושבת שאת בן אדם מאוד חזק גם שנסעת ככה להרפתקה הזאת בעצמך ולבד. זהו, אני רציתי לאחל לך יום הולדת, אני באמת מתגעגעת עלייך פה ואני שמחה שאנחנו ככה שומרות על קשר. אצלי לא חדש די, אני רק מקווה שאצלך הכל טוב, שלא קר, שאת שומרת על עצמך, אני קצת מצוננת. זהו, אני באמת מתגעגעת, ושיהיה לך באמת יום הולדת הכי טובה, ושאת שמחה לשמוע מאיתנו, כולנו החברות. זהו, אני באמת מקווה לשמוע ממך מקרוב. ביי. מקווה שאת נהנית, בהצלחה בדרך החדשה שלך, אוהבת המון המון, נתראה עוד 5 חודשים. עכשיו, טוב, אז גם אני רוצה לברך אותך. חבל שלא הצלחתי להיות יחד עם חווה כדי לברך אותך, אז אני מברך אותך. הכל טוב, ומזל טוב. כן, יפה. נשיקות. ביי ביי. יובי יפתי, מלא מזל טוב עוד 120. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ותהני שם ואני מתגעגעת אלייך מלא. בא לי אחותי הקטנה ויפה, המון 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 מזל טוב, אוהבת אותך ומתגעגעת. יובל מזל טוב. אתם אוהבים אותה? כן! כמה אתם אוהבים אותה? הרבה! כמה הרבה? הרבה! המון! המון המון? זה המון והרבה! המון. שלום יובלי, אנחנו אישה מעכו, חופשה משפחתית, מוסרים לך, מה את עסוקה עכשיו? תסתכלי בעיניי. מוסרים לך יום הולדת שמח, רק בריאות ושמחה. ושאלנו שרק עוד 5 חודשים את חוזרת, אז לא, תבואי קודם, את לא צריכה עוד 5 חודשים, מחכים לך פה. לא רק אנחנו, זו שמצלמת אותנו גם. אז הרבה מזל טוב, ונתראה בקרוב. נשיקות. ביי. מיסטר רמסי. יובל, מזל טוב. סורי, הייתי חייב לעשות את זה. טוב, זו הגרסה מקוצרת, כי יצא לי סרטון טיפה יותר ארוך, שיצא איזה 100 ומשהו מגה 5 דקות, אז כאן אני אנסה לקצר.
אז שיהיה המון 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 במזל טוב. מקווה שכבר יש לך אנשים קרובים אליך שתוכל לחגוג איתם. תלכי לאיזה מסעדה, תהני היום, תעשי כיף חיים. תנצלי את המעבר לדנמרק, שיהיה המון המון בהצלחה בקולג', תפגשי הרבה אנשים, תיפתחי, הכי חשוב להיפתח לאנשים. יש לך נחמד, תנסי בדברים, אבל בזהירות. באמת שיהיה בהצלחה, תזרמי, תיזהרי. ממש תהני, קחי את זה כחוויה, למרות שזה ממש קשה וכאילו סוג של עבודה אפילו בשביל האזרחות, פשוט תהני מזה, תזרמי על זה. זה יהיה פעם אחת, ואת ממש ממש חסרה, יובל, 7 חודשים זה יותר מדי זמן ואת רחוקה וזה קשה. ויאללה, בואי כבר, נתגעגע. המון המון מזל טוב, שיהיה לך הרבה בריאות ואושר, מקווה שאת נהנית. גאה בך על הצד שעשית, שנסעת לדנמרק. מקווה לך שיהיה טוב בהמשך. ונתראה במרץ. ביי. שפן! היי צ'אב, תגיד מזל טוב ליובל. מזל טוב! מזל טוב ליובל. אבא חוזר מהעבודה וצ'אבי מאושר לראות אותו. The old ones. היי ואלי, אוהבים אותך מתוקה. מזל טוב, גאים בך, כל הכבוד. מה שאת עושה זה כל כך לא מובן מאליו. אוהבת אותך יפה. מזל טוב. היי ואלי, זאת הפינה שאבא בנה. פינת הישיבה. אוקיי, מרטין. So this is the very special place that we made for you, especially Yuval. I want to say that I love you. I think you're very special, and I and your mother are very proud of you that you, on your own initiative, has gone to Denmark. And I'm looking forward to see you there. And we wish you a very, very happy birthday. And that's it for now because I'm going to see you there. יובלי מתוקה, הרבה מזל טוב. אנחנו מאוד אוהבים אותך, אני במיוחד גם. הרבה נשיקות, ושיהיה לך הרבה הצלחה. יובלי, מזל טוב עד 120. תמשיכי לעשות חיים ותבואי בשלום הביתה. מזל טוב יובל. יובל שלנו חמודה, מזל טוב. ויש לך יום הולדת ואת כבר גדולה, ילדה של העולם הגדול, תהני, תעשי חיים, שיהיו לך מלא חוויות, נשיקות. ביי. ביי. מתוקה, מזל טוב, מתגעגעים אלייך פה, אני בעיקר לתלונות ולהתבכיינויות שלך. מקווה שאת נהנית ובאמת עושה חיים ולומדת להיות עצמאית. מזל טוב, רק בריאות, אושר, ותחזרי. אז אנחנו רוצות לאחל לך מזל טוב, כשאנחנו אוהבות אותך, ממש מתגעגעות עלייך. אנחנו מתגעגעות, ואת יפה. אנחנו מה זה גרועות בזה, אבל כאילו לכן אנחנו מזל טוב, אנחנו מקוות שאת בסדר שם, ושהדלים לא מגנים מדי, ושתתחיל מספיק, ושיהיה לך בהצלחה בלימודים, שעכשיו מתחילה, ושתפגשי עם מישהו חתיך, ושיהיה לך כזה רומן מהסרטים. יואו, כן, נכון, מה זה בא לי? בקיצור, אוקיי, זאת האות M, אין לך אותו בשם, אבל זה אומר מזל טוב. רצינו לאחל לך עוד מישהו שרוצה לברך אותך. את הלכת לפני 3 שבועות, זה היה נעים פחות. עכשיו כולנו אומרים תודה ורוצים שתבואי בחזרה. שנה טוב. יובל שלנו, מה את עושה? יובל קטן, אוהבים אותך נורא.
מאחלות לך מלא מזל טוב. אנחנו אוהבות אותך ומתגעגעות. והוא מכוער ואנחנו עדיין אוהבים אותו. אתה יפה. ואנחנו כל כך אוהבות אותך. והמון מזל טוב. היי יוש! יובי מלא מזל טוב, אנחנו מתגעגעות. אוהבות המון, תהני שם, תבלי. תעשי מה שאת רוצה. כבוד שאת נהנית. מתגעגעות המון. יובל מזל טוב ליום הולדתך, אוהבים המון משפחתך. היום יום הולדת, היום יום הולדת ליובל. יובלי, מזל טוב, יפה, אין אחת כמוך, את כבר יודעת. מזל טוב, אוהבים אותך. בין במבה.